קיבלנו דיווח על פיצוץ בתוך בית ברחוב חידה באשקלון. כשהגענו למקום ראינו בית, ראינו עשן ואש מתוך בית בקומה השנייה מתוך ארבע. כשהגענו למקום זיהינו אישה כבת 55 בחצר הבניין, כשהיא בהכרה מלאה סובלת מכוויות ופציעות קשות. נתנו לה טיפול ראשוני בשטח, עברנו אותה לקבלת טיפול ראשוני בבית החולים ברזילאי, וברגעים אלה ממש היא מועברת באמצעות ניידת טיפול נמרץ של מגן דוד אדום לקבלת טיפול מתקדם יותר בבית החולים סורוקה. וכאילו ככה, זה המטה של אנשים בבית, עושה לי עם הראש לא, וראיתי שהיא רחוקה מהאזור של האש, ראיתי שהיא רחוקה מהאזור של שאיפת השען, אמרתי, אני כאילו אגב איזה, מחשש שחלילה של כניסה נוספת או שהיא פיצוץ נוסף, אני כאילו לא יודע שזה, כאילו לא תסיפור מזה. אין כאילו סכנה כאילו של חלילה שריפה או שאיפת השען, השיז הזה לצוות מדע שיבוא וכבר יעשה את העבודה שלא לגרום... ומה היא אומרת לך? היא אומרת מה? היא לא דיברה, היא פשוט יעקוד עם הראש עם הידיים. רק בהתחלה, רק בהתחלה. ואתה שומע את הפיצוץ בבית שלך? מה אתה שומע? לראות את מימדי הערך... חשבנו שזה בהתחלה אולי רקטה, אבל כשירדנו ראינו שזה... שעה קרה ובניין אני אבוא איתך?